שחור ולבן, ערב טוב, עוד תוכנית, שלום לצופים, שלום גם לך אבי. ערב טוב. שמע, שחור לבן זה מונח בעייתי בימים אלה, כן? כן. אחרי מה ששמענו אצל רם בן ברק. ראיתי שהגעת כן, עם עניבה בצבע שחור לבן, זה לא סולידריות עם התוכנית או עם רם לא, בן ברק? לא, צריך להזכיר מי הגה את המונח, ואנחנו רק ממקום חיובי. אני במקומו לא הייתי מעז להסתבך עם פרקליט כמוך ולנסות לקושש את השם שלא שייך לו אלא לנו. בוא נדבר על עוד שחור שנעלם השבוע, זה כבר כמעט לבן האמת, זה שחור, לבן, קצת אפור, השפם של אמיר פרץ. תשמע, ראיתי... תגיד לי, לאיזה ימים הגענו שביבי רץ, יודע, מצטלם עם חיילי צהל, ופרץ בשביל לקושש שעת אולפן, צריך לגלח את השפם. תשמע, ראיתי בטור שלך שכתבת השבוע, השבוע שעבר, על זה שזה הזוי שפרץ ואורלי לוי רצים לקרני שומרון, כן. לקושש מתנחלים. קרני שומרון. אז לא מספיק שהוא עושה את זה, מה הוא עושה עכשיו? מוריד את השפם, סמל המתנחלים. אני חושב שביבי בתחילת המערכת הבחירות הזאת חשב שהוא יתגלח על הזקן של ברק, שאולי לא עבור את אחוז החסימה, עכשיו הוא בונה על זה שהוא יתגלח כן. על השפם של פרץ. מי איתנו השבוע? אבל בוא נדבר על האורחים מרידור, שלנו. דן מרידור, שר המשפטים לשעבר, שר האוצר לשעבר, איש בכיר מאוד, וצריך לומר, אפשר לחלוק עליו. אבל אי אפשר לחלוק על כך שהוא מצפן מוסרי ודמות יוצא דופן באיכותו. מעניין לשמוע אותו. כן. למצפן, אתה יודע, יש כאלה בליכוד שיחלקו, אבל אנחנו נשוחח איתו. ויהיה איתנו אורח, גם כן, שאנחנו לא כל כך מכירים, יעקב ריבלין. שותפך להגשת התוכנית, היסטוריון החרדי, כן. איש מרתק בפני עצמו. שלום וערב טוב לאורח הראשון שלנו, שר המשפטים, שר האוצר, סגן ראש הממשלה לשעבר. אפשר גם לומר במשך שנים, המצפן המוסרי של הליכוד. ערב טוב לך, דן מרידור. תודה על התואר הזה, לא ביקשתי אותו, אבל ערב טוב. כמצפן מוסרי, אתה מסתכל על המערכת הפוליטית של היום, ידוע שאתה לא רווה נחת, ראינו את זה בשורת התבטאויות שלך. זו תופעה ישראלית שקשורה אולי לפוליטיקאי כזה או אחר, או תופעה כלל עולמית, טראמפ, ג'ונסון, בכלל, הפוליטיקה משנה את פניה למקום רדוד יותר אולי? קודם כל, אני מודה שביותי ישראלי ויהודי, אותי מעניינת קודם כל המדינה שלי. ומה שקורה בנוגע לי, לילדים שלי, לנכדים שלי, לכולנו, זה יותר מדאיג אותי. ויש דברים שקורים בו שאני, פה שאני מאוד לא אוהב אותם, אבל אין ספק שיש תופעה עולמית, ביניהם מאוד מדאיגה ב-10-20 שנה האחרונות. ואני יכול להציג אותה כך, אחרי מלחמת העולם השנייה, בגלל מוראות המלחמה היא, לא רק לנו היהודים, אלא בכלל, מה שהיא עשתה, מה שהלאומנות הקיצונית והטוטליטריות עשתה, הייתה מגמה בכל העולם, כמעט, לא בעולם הערבי, ליותר דמוקרטיה, זכויות אדם, שלטון החוק. אגב, מי שהוביל אותה בדרך כלל יהודים, שוויון לשחורים, אמנות זכויות האדם באירופה, כמעט בכל מקום יהודים, כי הם היו מיעוט, הם הובילו את המעלה. דווקא במדינת ישראל, מיום היווסדה, זה לא ממש היה. כן, היא לא התחילה בדיוק כמדינה דמוקרטית. היא לא, היא התחילה כדמוקרטית, אבל היא התחילה לגמרי דמוקרטית. דמוקרטיה של קומוניסטים. דמוקרטית, והייתה מפלגה קומוניסטית מהתחלה, מה שבאמריקה לא הייתה, אבל אני לא רוצה לדבר על זה, אני אומר, בכל העולם... יש ספר עכשיו שיצא, זה ביוגרפיה מחודשת על בן גוריון, ששם הופיע שגם חלפה במוחו המחשבה לקומוניזם בישראל. בן גוריון היה... גם שהייתה דמוקרטיה, הייתה דמוקרטיה בנוסח מפאי. אני מוכן... והפנקס האדום. ואני הייתי במשפחה שנלחמה, ובתנועה שנלחמה נגד זה. ובכל זאת, אני חושב שלא רק ישראל, העולם הלך יותר ויותר לכיוון הדמוקרטי, כנגד הלאומנות הקיצונית, כנגד המשטר הקומוניסטי שנפל לגמרי. זה התחושה שאדון פוקויאמה חשב שהגיע קץ ההיסטוריה. ניצחו. היום יש תנועה חזקה מאוד בכיוון ההפוך. תראה את הונגריה, תראה את פולניה, תראה גם חלק מהתופעות של הדברים של טראמפ, השיח הטראמפי, תראה את ברקסיט באנגליה, תראה את העליית הימין הקיצוני במערב אירופה, מרין לפן בצרפת, שם זה שידור חוזר של מה שהיה לפני מלחמת העולם. מה שחוזר פה זה חזרה לפוליטיקה של זהויות, לא של תוכן. מקום הערכים, שוויון האדם, כבוד האדם וכן הלאה, אני שייך לקבוצה. אני לא שחור, אני לא מקסיקני, אני לא ערבי, אני לא יהודי, אני לא משהו, ואתה מגדיר את הקבוצה, וזה חוזר או לאומנות קיצונית, או הדת חוזרת כמגדירה מאוד חשובה בפוליטיקה. חשבת, אפשר היה לחשוב שהדת מאוד קיימת, כי רוב האנשים בעולם, בכל דתיים, כך או אחרת, אבל הדת יצאה מהפוליטיקה כמעט אחרי המהפכה הצרפתית ואמריקאית. עכשיו, אם מותר להגיד, הקדוש ברוך הוא חוזר לזירה בגדול. אתה רואה את האבנגליסטים באמריקה, כוח פוליטי. אתה רואה באירופה? באירופה המערבית לא, אבל אתה רואה את השיעה והסונה במערב. אתה רואה באירופה המזרחית לשעבר, שהיום... באירופה המזרחית, שאלוהים מוצא בכלל מהשיח, ולא היו כנסיות, תראה, פוטין מוכתר עם כל הארכיבישופים.
אז יש חזרה של זהות, או אני שיעי, אני סוני, וכן הלאה, או הגדרה לאומנית. אולי זה בגלל, וראינו את זה בארצות הברית, וגם קצת כאן בישראל, אחרי כל שנות השלטון הליכוד, הציבור עדיין מרגיש שמלמעלה מכתיבים לו עודף לליברליות, כן? הגמגום, אתה יודע, היום זה ספונטני, זה חלק מהעניין. אז הציבור מרגיש שמכתיבים לו, ואני דווקא רוצה ללכת איתך, כמי שהיה שר משפטים של הליכוד, ובעצם העביר את המהפכה החוקתית בכנסת, חוקי היסוד. אבל עוד מילה, אבי, לפני המהפכה החוקתית, אתה מייחס את זה על איזשהו גלגל חוזר, חוזרים לאמונה, חוזרים לאמונותיהם. יכול להיות שאנחנו בעידן של פשוט שיח רדוד יותר, עידן הפייסבוק, עידן דברים שהם ברמת גירוי, בסף גירוי מאוד מאוד נמוך, ולכן אנחנו לא עוסקים באמת במהויות ובתוכן, אלא יותר בדמויות ובכותרות ובדברים שהם לא באמת ערכיים ומהותיים. אני חושב ששתי התופעות קיימות. מה שאני אמרתי קודם, ואפשר להרחיב, אבל אז זה לא יתיר לנו, ההליכה מהדמוקרטיה חזרה למשטרים חזקים, ופחות תשומת לב לאדם, ליחיד, נזר הבריאה במונחים היהודיים. ואתה רואה את זה בעולם, כמעט בעולם כולו, לא בכולו, בהרבה מקומות. יש דבר שני שאתה נוגע בו, וזה הרדידות של השיח. זה משבר הדמוקרטיה. כי הדמוקרטיה זה מתן זכות לכל העם להשתתף בבחירות, וזה יפה. אבל בדרך כלל, כשרצית לנצח בבחירות, היה חשוב מה אומרים ראשי הקבוצות נקרא להם. אנשי המשפיעים, בשמאל או בימין, בדתיים או בחילונים. הייתה קבוצה שעיתונאים ששואלים שאלות, היו אנשים שנצבו בין המנהיג לבין ההמון. היום, בגלל הטוויטר והפייסבוק והאייפון שאתה ואני מחזיקים בכיס עכשיו, נוצרה אפשרות למנהיגים לדבר ישירות עם ההמון בצורה מאוד רדודה, בעיקר אמוציונלית, בטוויט אם אתה רוצה, בפייסבוק, וזה מנצח בחירות, בעיקר נגד האחרים. בפעם הראשונה, מצד שני. אבל אי אפשר לנהל מדינה ככה, כי העולם הרבה יותר מורכב. ובאמת מה שאתה אומר זה נכון. אבל זה לא נאומי הכישרון. מצד שני, אתה רואה בפעם הראשונה שהציבור יכול להביע את דברו בלי פילטרים. עכשיו, זה לא סוד שהעיתונות בארץ תמיד יצגה צד אחד של המפה, ואני רוצה לחזור איתך למה ששאלתי קודם, והייתה איזושהי תחושה שגם בסוף האדר הזה שנמצא בתוך סיעת הליכוד לא משקף את רחשי הלב של ציבור המצביעים של הליכוד שרוצה יותר דת. שהוא מרגיש פחות חיבור לערכים ליברליים, ואתה רואה את זה כפי שזה בא לידי ביטוי בין השאר, בכך שהליכוד בסופו של דבר, אנשים לא זוכרים את זה, אבל אתה קיינת כשר המשפטים ב-92, העביר את חוקי היסוד. תראה, מנחם בגין, מורנו ורבנו, מייסד הליכוד, קרא לליכוד בשם, עד היום השם הפורמלי, ליכוד תנועה לאומית ליברלית. בשום אופן לא תנועה לאומית נקודה, ולא ליברלית נקודה. הקוד הגנטי הזה, המיזוג של שני הערכים, שיש ביניהם מתח לפעמים. מאוד לאומי, העניין היהודי ממלא את כל חיינו, המדינה היהודית, התרבות היהודית, כל מה שיהודי, לא צריך להסביר פה בכלל. גם את חיי שלי. אבל גם... הייתה לנו שיחה לפני השבוע. אבל גם האנושיות. ושמענו דברי תורה על פרשת שבוע. אני לא יודע כמה שרים מכהנים היום בליכוד יכולים לשלוף ככה. כמה פוליטיקאים במדינת ישראל בכלל, או כמה בציבור בכלל. על מה... אפילו חרדים. אז אני אגיד, זה נוסח שגמרנו אחר תשעה, על מה דווה ליבנו, אם זה בנוסח תשעה, ואם אתה רוצה... על זה היה דווה ליבנו. אז על זה דווה ליבנו על מה שאפשר להיבחר תוך התפארות שאתה לא קורא ספרים, שלא מעניין אותך. מה צריך את כל האינטלקטואלים האלה? אני לבד, אני שווה לך. אנחנו שווים. אבל מה אתה, זה בעיה של הדתה. אבל אתה שאלת שאלה טובה, האם זה משקף את דעת החברים? אני אגיד משפט שהוא מסוכן לומר אותו, ואני רוצה לומר אותו. יש מתח בין לשקף את דעת אנשים, לבין להוביל את האנשים. לו מנחם בגין היה שואל את הציבור, גם הליכודי, ודאי הכללי, האם לוותר על כל סיני עד המילימטר האחרון, ולוותר על חלת ריבונות ביוש, בשביל לעשות הסכם שלו במצרים, אני משוכנע שאתה תשובה שלילית. הוא לא שאל. הוא הלך ושכנע, הוא צריך לשכנע, הוא הוביל. היום זה חלק מהתופעות של ימינו. שאתה נבחר על ידי חיפוש מה הקהל רוצה לשמוע. אתה לא מוביל אותו. בנושא חברתי, כלכלי, מדיני, ביטחוני, אתה שומע את המילים שהוא רוצה לשמוע, אתה בודק בקבוצת מיקוד איזה מילה נכון לומר, ואתה נבחר כך. זה מרדד את השיח, הופך אותו לרגשי, לא לרציונלי, והתוצאה היא מסוכנת. היא מסוכנת גם במשבר לדמוקרטיה, זה לא צחוק. אז היה שנים בארצות הברית, רק לסיום העניין הזה, שנים בארצות הברית, ונבחרו נשיאים, אינטלקטואלים, אנשים שהיו יודעי ספר, ושם היו את קבוצות המיקוד האלה. הרי ביבי הגיע משם, משם הוא למד את התורה שלו, אי אפשר להגיד שהוא לא אינטלקטואל. תראה אבל איזו מנהיגות צומחת היום. מה יש לך למשל לומר על מנהיג כמו טראמפ, שהוא היום מנהיג העולם החופשי? תראה, אני... והג'ונסון והלוד בעולם, זה תופעה מוחבית. אני היום לא איש במערכת הפוליטית, אז אני יכול להיות יותר חופשי בלשני, ובכל זאת, צריך לא להתיר את חרצובות הראשון, גם הוא נשיא ארצות הברית, הוא ידיד לישראל. הוא אומר דברים שבחלקם אני מאוד אוהב אותם. אני לא מבין את זה לגמרי. חלקם לא.
בהחלט לא, בהחלט לא. חלק מהדברים, אני אגיד בעדינות, אני לא מבין. אני לא מבין איך הוא רוצה להשיג כל מיני דברים שהוא אומר. הוא פרק את המערכת הכלכלה העולמית במלחמת מסחר. הייתה לו הסכם סחר מצוין בפסיפי, דווקא נגד סין. אז קודם פרק את ההסכם, הלך לסין לבד, בלי כל ההסכם שעשו קודם. אני לא מבין מה הוא עושה. זה בקובעך כשר אוצר לשעבר. אני לא מבין כל מה שעושה. הסכם אוצר זה משפטים ואוצר. בוא אספר לך סיפור. אני הייתי בארצות הברית שהיו הבחירות. אני לימדתי באחת האוניברסיטאות שם, תתי הרצאות בהרווארד בתקופה הזאת. וישבנו, שמענו שבוע לפני זה עם כמה אנשים, כמה חברים רצים שם. והיינו בטוחים גם אני שהילרי תיבחר. לא ראיתי תומך טראמפ אחד על ידי בבוסטון. ואני זוכר שהיה דיון מה יקבל טעם, 40% או 45%, לא ידעו. וכולם היו בטוחים שהילרי תיבחר. אני אמרתי הרבה דברי שטות. דבר אחד חכם יצא מפי. אמרתי, תראו, מה אתם מדברים? אם אדם כזה מקבל יותר מ2%, מה שהוא קרה באמריקה? בבחירות קודמות, השיח הזה, הוולגריות, הברוטליות, לא מחוץ ללגיטימיות. תראה, פעם ראשונה אדם ניצח את שתי המפלגות כדי להיבחר. הוא לא באמת רפובליקאי. בושים היו נגדו. זה עוד לא קרה באמריקה. יש כאן משהו הרבה יותר עמוק. השנאה לממסד, הפחד לממסד, הקנאה לממסד, הזעם לממסד, השחיתות של הממסד, הביאו לכך שמישהו שהוא אנטי הממסד כולו, התרבות כולה, let's dry the swamp, נייבש את הביצה שקוראים לוושינגטון, זה דבר שהוא מסוכן. פעם לא רצית דמוקרטי, נצבעת רפובליקאי, הפוך, מצד שני, היום לקרוא מישהו שהוא נגד המערכת. כן. זה דבר שלא היה בעבר. אני חושב, אבי, לפני שנעבור לסוגיות האקטואליות שלנו, השיחה הזו היא מאוד מעניינת, היא עמוקה. עד כמה הצופים שלנו קשובים אליה לסוג כזה של שיח, הוא שיח טיפה עמוק, טיפה איכותי, טיפה... תפקיד ערוץ הכנסת מעמיקים, מעמיקים. כן. תפקיד התקשורת, גם ערוץ הכנסת, הוא לא רק לרצות את הצופים להביא רייטינג, אלא גם קצת למד משהו. אז אני לא יודע אם אנחנו... ערוץ כנסת, מתקנים אותנו באוזנייה. אני קטונתי, אבל אני חושב, כן, ערוץ הכנסת. כנסת, בלי אי. להבדיל בין ה... בסדר. בין העבר להווה. אני רוצה לשאול אותך, תשמע, דיברנו מסביב. בוא נדבר על האיש שלנו היום בראשות הממשלה, ויכול להיות גם בממשלה הבאה. בנימין נתניהו, אתה קראת לו איש משכיל, מביא תוצאות בינלאומיות, כלכליות, יש לו את הבעיה של התיקים הפלילים, נניח אותה רגע בצד לצורך הדיון. הוא בפני עצמו מנהיג שלכאורה מעפיל על כל מתחריו, אנחנו לא רואים מישהו שיכול, אתה מסכים לעובדה הבסיסית הזו לפני שנדון בתיקיו? קודם כל הוא מעפיל, לא מעפיל. להעפיל זה בעין, ולהעפיל זה... להעפיל, כן, עם עין. תראה, אני... נתניהו יש לו יכולות וגם יש לו הישגים בנושאים שונים. אני אומר שמראשי ממשלה לא מעטים שעבדתי איתם והכרתי אותם, הוא מבין כלכלה יותר מכמעט כל האחרים. גם אולמרט הבין, קצת רבין, אבל רובם, שמיר, בגין, שאהבתי אותם, אהבה גדולה, והיו אנשים מנהיגים גדולים. אני לא חושב שהוא נתניהו מנהיג גדול. הם היו מנהיגים, אבל הם לא הבינו כלכלה למשל. והוא יודע להתבטא באנגלית-אמריקאית בצורה יוצאת מהכלל. ויש לו עוד תכונות טובות, אבל יש נושאים שאני לא אכנס לך לדיון, אני חושב שהוא שוגע בהם שגיאה גדולה. שאלת עצמך, אתה מסתכל אחורה 10-13 שנים, נניח שבבחירות האלו הוא ילך הביתה, מה שאנחנו לא יודעים. מה יירשם כהישג הגדול שלו? אני יודע מה נרשם אצל מנחם בגין. מי אמר שהישג זה דווקא מהפכה גדולה? אולי הישג זה שימור מעמדה הבינלאומי של ישראל? והעלאה הדרגתית באיכות החיים ובביטחון. רגע, אני לא, אני אבל אמרתי, התחלתי בזה שיש הישגים, שיש דברים שהוא עשה ש... אני יכול להגיד, אפילו הייתה לי תרומה קטנה להם ולאחרים, לא לבד, אבל הוא היה ראש ממשלה. אגב, כשר האוצר הוא עשה לכלכלה עוד יותר מאשר כראש ממשלה, תחת אריק, הוא עשה דברים מאוד נכונים. ואני אומר לך, אדם משכיל, אדם שאפשר לדבר איתו על נושאים רבים, וזה תכונה חיובית. יש בצד המדיני, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח, הנושא הפלסטיני, לפי דעתי, הוא מוביל לדאגתי הרבה לניצחון פלסטיני, שבכל נושא הם מפסידים, חוץ מנושא אחד, שהוא מחבר אותנו כך, שלא נוכל להיפרד. ברגע שהם יגידו, אנחנו מקבלים, לא רוצים מדינה, רוצים להצביע, הציונות בסכנה. אבל הליכוד דגל בזה תמיד, שמיר דגל בזה. מה שאתה אומר, זו לא עמדת הליכוד. בגין דיבר על אוטונומיה, אבל כאיזושהי מחווה שלא הייתה לו ברירה לתת. הליכוד זה תמיד הייתה שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. אני מנחם בגין, שהוא מציג את האוטונומיה כאן בכנסת, ב-28 בדצמבר 77. הוא מציע אוטונומיה, אומר, אל תיתו. רק עם זכות הצבעה לכל ערבי שרוצה, אחרת נהיה רודזי, אפרטהייד. הוא אומר, לא עולה דתי אחרת. אין טריקים פה. הציונות
לא, דרך, לא אמרה זכותנו לארץ נקודה, היא אמרה עוד דבר, נשלוט דרך רוב. זה אפרופו בין הרב ובני. לא, זה קריטי. זה קריטי. זה הוויכוח הגדול עם מה שקורה היום. אבל אתה אומר את זה בימים שבצד השני אומרים שאין פרטנר. גם השמאל אומר היום אין פרטנר בצד השני. אז מה אתה רוצה, פתרון חד צדדי? אני אתן לך תשובה. אני, לו אני היום ראש הממשלה, אני לא חושב שאני יכול להביא הסכם שלום עם אבו מאזן או עם הצד השני, ולו מהטעם שמפורקים חמאס, אני לא חושב ככה. בין זה לבין המהלך שקורה, שאתה יוצר עיסה אחת מהירדן והים שאי אפשר היא להפריד אותה. אתה נותן לפלסטינים נשק שלא היה להם, את הכל הם הפסידו. להגיד, אנחנו לא רוצים מדינה, אנחנו רוצים, אנחנו חלק מכם, מדינה דווקא אחת. דווקא בימין מאשימים את רגע, נתניהו. אני אומר שמים, אני אומר הוא לך... הוא בונה עוד פחות ממה שבנה משעת אורן. זה לא, סך הכל התוצאה והמהלך הוא כזה, שמכיוון שאין הסכם שלום, ואני חושב שזה נכון, ניסינו, ברק ניסה, אולמרט ניסה, זה לא נתניהו השם, שאין הסכם שלום. אפשר היה לקבוע מה שאני הייתי עושה, לקבוע מה הגבול שאנחנו רוצים אותו, אני הגבול הגדר, לומר אני עד הגדר בונה, מעבר לגדר לא בונה, כל הפונקציות האזרחיות... אתה ושאר, אני יד, רוצה... כן. כל הפונקציות האזרחיות מעביר לכם הפלסטינאים, הצבא לא יוצא עד שלא יהיה הסכם, ואתה חוסם את הדרך למדינה אחת שזה סוף הציונות, ואתה משאיר פתוחה את הדרך להסכם. זה הוא לא עושה, ואני חושב מתאים פוליטי, כי הוא מבין את הדבר. לפני הנושא המשפטי... הדחת, רק לפני הנושא המשפטי, אתה, אפשר לומר, במידה רבה, ב-99 היית בראש החץ, שהביא להדחתו של נתניהו, יצאת נגדו בחריפות, חזרת אחר כך למשך 4 שנים לממשלתו. אולי הלקח שלמדנו מ-99 זה שאי אפשר להדיח ראש ממשלה כשאין לך אלטרנטיבה, ואהוד ברק אז לא היה בשל, זה הוכח במבחן התוצאה. אתה לא רואה היום אף מנהיג שנכנס לנעליים של נתניהו. קודם כל, ב-99 היה אחד כזה, כי הוא לא אהוד ברק, והוא ניצח את נתניהו. זה היה. אבל הוא נכשל כישלון חרוץ. נכשל אחרי שנה ומשהו. אני מוכן לדבר על אהוד ברק. ביבי קורא לו ראש הממשלה הכושל בתולדות ישראל. ביבי קורא לנו, יש כאלה שקוראים לי ביבי. אני לא נכנס לפוליטיקה. אני מסכים איתך. שנה וחצי הוא החזיק מעמד. אני לא, אני מוכן לדון אהוד ברק. יש דברים שהוא עשה שהם אמיצים מאוד, דברים שהוא עשה שאני לא מסכים וכן מסכים. אני לא נכנס לזה. אפשר לשפוט את ביבי, את אולמרט, כל אחד מראשי הממשלה, ולומר מה שאתה חושב עליהם. כל אחד יש הישגים, יש כישלונות. אני לא נכנס לזה עכשיו. אני חושב שנתניהו יש לו הרבה דברים חיוביים, יש לו כמה דברים שבעיניים הוא טועה ואין טעות חמורה, והנושא שאתה הזכרת, אמרת, נשאיר אותו בצד, הוא נושא מרכזי. כי לפי דעתי הבחירות האלה אינן על כל הנושאים החשובים שדיברנו עליהם, שטחים, איראן, כלכלה, פערים, וגם לא על הקמת ממשלה. אלא על אישיות. לא, על חסימת התהליך המשפטי. חסינות. זה הכל. אין, אם לא תהיה חסינות, okay. זאת אומרת, לא רוצה ליצור מצב שלא נדע אף פעם. אם לקח שוחד, לא לקח שוחד, וזה דבר שבעיניי הוא איום ונורא. זאת אומרת, אני לא, הוא אדם זכאי. כן. הוא לא הורשע, והוא זכאי, ואני נכנס... אבל צריך לברר את הזכאות הזאת. מניעת הבירור על ידי okay. זה שתהיה okay. החלטה שהוא לא עומד לדין, זה בעיניי ישראל הופכת למדינה, לרפובליקת בננות. זה לא היה אף פעם. ועל זה הבחירות. אוקיי. לפני הנושא המשפטי, שזה אבי גם כפרקליט בכיר בטח ירחיב בו, אני רוצה לשאול אותך. אמרת בבחירות הקודמות שאתה תומך בבני גנץ. בני גנץ בפני עצמו, התנהגותו צריך לומר אצילית. אפשר לחלוק, יכולותיו, מתאים, לא מתאים, אבל הוא איש בהתנהגותו הממלכתית, הוא בוודאי משדר משהו ראוי. אבל הוא מגיע מחובק עם אדם אחר שיש לו התבטאויות מאוד בעייתיות כלפי ציבורים, ויש לו הסכם רוטציה איתו. אתה עדיין חושב שהוא מתאים גם כאשר הוא מביא איתו את יאיר לפיד, שמשסה נגד ציבורים, שמביא שיח מסית, רדוד, כל הדברים הללו שדיברנו בגנותם כעת? לגוף העניין, אני חושב שאחד הדברים החמורים שקראו לנו, ואגב זה קורה בעולם, שבמקום לחבר חיבורים מפרידים, הולכים לא למרכז אלא לבייס מה שנקרא, וגם קורבין באנגליה זה לא בלר, וגם ברני סנדר זה לא קלינטון, כל אחד הולך שמאלה וימינה, ושם מנצחים. ולצערי נתניהו, היה לי ויכוח איתו, זה עשה כך שהוא התחבר עם ליברמן ב-2013. במקום לחפש אנשים, קהל שאני פונה אליו מידה רבה קוראים באמצע, השאלה היא מי יקלל יותר את הערבים, ובית המשפט הוא ינצח. עכשיו אני, לכן, גם השיח השנאה, הפנים יהודי והפנים ישראלי, ערבים יהודים וחרדים חילונים וכן הלאה, הוא דבר נורא. תפקיד ההנהגה הוא בדיוק הפוך. לא להעלים מחלוקות, גם בנושא הדתי וגם בנושא הלאומי, אבל לנסות לחבר חיבורים. ואני חושב שזה חמור, ולכן אני מתנגד לכל שיח הסתה. זה דבר אחד. ואתה אין אתה תומך בו? אני אומר, דבר שני, בסוף אתה... אני צריך להחליט בעוד 3 שבועות, ואני אלך לקלפי ואני אצביע, ואם יהיה משהו חשוב להגיד, אני יודע. אבל אני אומר, אני אלך, אני אמרת שאני תומר בכחול לבן, שבסוף אדם צריך להיות מסוגל להתרכז בעיקר. בסוף יש שאלה אחת. בעיניי זאת השאלה היחידה. האם אנחנו נשאר דמוקרטיה שבה יתברר אם אדם אשם או לא,
או שאנחנו נהפוך למשהו אחר לגמרי. אתה גם בעצם נגרר לשיח הזה. לא לשיח הזה. אבל כל נושא... צריך לי, לא לשיח הזה בכלל. לא לשיח הזה. אני חושב שאדם זכאי עד שלא הוכח אחרת, ואני... לא, אבל אתה גם בעצם אומר... בוא נדבר לסיום על אמון הציבור, משה. לא, לא רק אמון. תרחיב גם על הנושא המשפטי כפרקליט. על ההחלטה אתמול, החלטת בית המשפט אתמול, מצד אחד לאשר את הרשימה המשותפת, מצד שני לפסול כמעט באופן גורף את עוצמה יהודית. כשאנחנו מדברים, בגץ קבע בשעתו את המושג אמון הציבור, חצי מהאוכלוסייה לא מבין איך יכול להיות שאנשים עם התבטאות כזאת בצד הערבי מאושרים, לעומת זאת פוסלים על הסף אנשים בצד היהודי. אתה מדבר עם מי שהביא לפסילתו של כהנה בשנת 90, סליחה, בשנת 88. אתה מכיר את העניין הצד המשפטי, אחרי בגץ נאמן הראשון, עשינו כאן חוק בכנסת, הליכוד. משה ניסים, שר המשפטים, ממשלת אחדות, שקבע שמי שמסית לגזענות, לא יתמודד לכנסת. שמיר יצא מהמליאה כשהוא דיבר. לא זוכר את זה. למה הוא יוצא מהמליאה? לא, שכאן הוא דיבר. שכאן הוא דיבר. למה הוא יוצא מהמליאה? אני, יש לי חברים, לא היה חבר כנסת שעוד דיברתי איתו, פרט לכאן. אני לא יכול כיהודי לסבול גזענות בעיניי, זה דבר שהוא מזעזע, כי יהודי לא סובל את זה. אני יכול שמאל, ימין, מה שאתה רוצה, חרדי, חילוני, גזענות. זאת אומרת, ביזוי האדם בגלל מוצאו, בגלל דתו, בגלל גזעו, בגלל דתו, בעיניי זה מזעזע. ואני אומר, כיהודי, קודם כל, מה שעברו היהודים. ולכן אנחנו עשינו צעד מאוד קיצוני בסילוקו שקרן מהכנסת, 3 שנים, 4 שנים, מאז החוק התקבל. איפה המידתיות כלפי... אני אספתי את החומר לבדי, פה, חומר גלוי. אבל אבי שואל איפה המידתיות כלפי החלק הערבי. אני אומר לך, אז אני... תראה, עזמי בשארה אושר בשעתו בבג"ץ. חנין זועבי יצא מזה. פעם אחת היה ועדת הכנסת, ועדת הבחירות, החליטה לפסול גם את הרשימה המתקדמת, או מיארי, בית המשפט העליון, השופט שאחראי להשיב אותם, לא קוראים לו ברק, כמו שאוהבים להתגולל, זה מאיר שמגר. בשלושה נגד שניים, ארבעה נגד שלושה, אמר לו, אנחנו לא נפסול אותם. אני לא משווה, אני לא קראתי את פסק הדין, ואני לא יודע למה אישרו את זה ולא אישרו את ההוא. אני חושב שצריך מאוד להיזהר בפסילה, חוץ מגזענות. שאני, תראה, אפשר להגיד דמוקרטיה, אפשר להגיד מי שרוצה שלטון הלכה הוא לא דמוקרטי וטענו את זה, לכן הגוד הפסולה לא מקבל את זה. צריך באמת, יש מבחנים שדווקא ברק פיתח אותם להסתברות, אני לא נכנס לזה עכשיו. אני חושב שזה לכבוד לעם ישראל, שעושה את הדבר הקיצוני הזה, הוא לא רגיל, שמי שמשוחח שיח גזעני ומסית לגזענות, לא, אין מקומו בתוך השיח הלגיטימי. לגבי היהודים והערבים, אני חושב שהטעות גדולה שהליכוד עשה הוא לנסות, לפסול את כל הרשימה את כל הרשימה המשותפת, שהיא בעצם הייצוג של מירב הערבים, זה דבר נורא. נורא כי אנחנו רוצים שהערבים יהיו בכנסת, אתה רוצה שהם יהיו במחתרת, איזה חוכמה יש בזה, איזה יחס, גם זה לא אנושי, זה דבר נורא. למה פסלו או לא פסלו, אני חושב שצריך מאוד להיזהר בפסילה. אני הייתי עושה הכל לא לסול, פרט לגזענות. גזענות בעיניי זה דבר שכוח הזה כנראה לא ייגמר, נקווה שהוא ימשיך להתנהל ברוח ובאווירה. הוא ישרת את הצדדים השונים, הוא גם כלי משחק במערכת הבחירות הזאת. זה לא צריך להיות כלי משחק, זה צריך להיות דבר שהחינוך של הציבור זה לא לגיטימי. אנחנו כולנו בני אדם, ואדם נברא ראשון, לא יהודי, אדם וכולם אנשים, ואתה לא יכול להגיד, מכיוון שהוא ערבי, מה שכהנה אמר, דברים מזעזעים, וטוב שאנחנו שומרים... רק שאלת המידתיות נשארה קצת במחלוקת. תמיד נגיד מידתיות, תמיד יש שאלה טובה. אנחנו נאמר לך תודה רבה שהתארחת כאן אצלנו. לעונג. ועכשיו אבי, יש לנו את הכבוד והעונג לארח את הפרשן הפוליטי הוותיק וההיסטוריון הפוליטי, יעקב ריבלין, שלום, ערב טוב. שלום, בערב טוב. מה נשמע יעקב? אנחנו שותפים... הוא נאמר להגשת תוכנית כבר במשך כמה, מ-2011, נחמד להיפגש גם כאן. שותפים גם להגשת תוכנית. גם להגשת תוכנית. זה קצת מוזר לי לא לשבת לידך, אלא בעמדת המוראיין. אפשר להתקרב, אפשר להתקרב. אל תיתן למרחק ל... בוא נדבר, אתה, אני חושב, הפרשן הכי ותיק פה בבית, במשכן, אולי שני לנחום ברנע, ופרסמת לא מזמן מוסף, היא נתניהו והחרדים, שנקרא ימי נתניהו, אני רוצה להנה, אנחנו יכולים לראות אפילו את הכותרת, שלפנו אותה. נתניהו, הברית עם החרדים, חצי יובל של מורדות ועליות. בוא נתחיל עם השאלה. מה סוד הקסם של הברית בין נתניהו לחרדים שהלכו איתו, ראינו אפילו לפיזור הכנסת? זה סוד קסם לחרדים או סוד קסם לימין? זה סוד קסם של נתניהו או סוד קסם לימין בכלל? לא משנה מי יהיה שם. תראה, העיתונאי ותיק, והייתי אומר עליו אולי אפילו בכיר ממני, הקדיש לזה חצי ספר, כדי להבין את סוד הקסם של נתניהו לחרדים. בן כספית. בן כספית. אני לא חושב שהוא נתן את כל התשובות המדויקות, אבל בחלקם הוא קלה למטרה. נתניהו מדבר בשפה שהחרדים מבינים ורוצים להבין אותה. הוא לא מתנשא עליהם. הם יודעים היטב שהוא אוכל שרימפסים ולובסטרים במסעדות, ומכירים את כל אורח החיים שלו, אבל הוא מדבר איתם בשפה שהם מבינים. הוא מדבר על ערכים שנמצאים בתנך, הוא מדבר על יהדות, הוא מדבר על לאום,
הוא מדבר על קשר והוא מדבר על ברית. וגם כאשר הוא נאלץ להפר את הברית הזאת, כפי שהיה ב-2013, כאשר ברית האחים... בנט לפיד הכריחה אותו להשאיר את החרדים בחוץ, הוא עשה את זה בצער אמיתי, גם באותם שנתיים שהם היו בנתק, הוא כל הזמן היה איתם בקשר וניסה לרקח גזרות. מדובר פה באדם הוא שלי... הוא שחקן טוב, זה מן השפה ולחוץ. לא, אני מאמין... אני זוכר שישבנו עם איבט. שהוא היה ידיד החרדים, ואז הוא סיפר איך אבא של ביבי היה מגדולי אוכלי השרצים. אמר, רצית שרץ טוב, היית צריך ללכת לאבא. נכון, אבל נתניהו לא משחק פה, הוא לא מסתיר את זה מהם שהוא אוכל שרצים. אבל יעקב, זה שהוא אוהב אותנו זה לא הסיבה. הוא לא אוהב אותנו. כי היינו גם עם שרון, והיינו גם עם מאוד אולמרט, החרדים היו עם כולם. בוא נעשה פה סדר, נתניהו לא אוהב את... מכבד, סליחה. הוא מכבד את שפת הדיבור, הוא מכבד את הערכים, הוא מכבד את הרבנים, ויש לנו הרבה מאוד מטרות זהות. כשאנחנו יושבים עם נתניהו, אנחנו מבינים שאנחנו שותפים לו מעבר לקיום המצוות בפועל, בהרבה מאוד דברים. אנחנו מאמינים שהים לא השתנה והערבים לא השתנו. אין לנו את התפיסה האוטופית, הדמיונית הזאת של השמאל מרכז, שאפשר לשבת ולדבר עם הערבים. ואנחנו מכירים, מדברים עליהם באותה שפה. אנחנו דוגלים בארץ ישראל, אנחנו מכבדים את תורת ארץ ישראל. אבל בסוף אנחנו נמצאים איתו גם אם אנחנו לא אוהבים אותו. אנחנו נמצאים תמיד עם הליכוד, גם שאריאל שרון זרק את החרדים, הם חזרו אליו על הארבע. אבל עם שמיר לא הלכו הם, אז הלכו עם פרס. ואז הרב שחר אמר, רגע, ואז הרב שחר אמר בדיוק את מה שמשה אומר כרגע. הוא אומר שאנחנו צריכים ללכת עם הליכוד, כי העמך, האדם הפשוט... אבל לא הייתה הרצה אז לשמיר כמו שיש היום לנתניהו. אולי זה היה אצל בגין. לא, כלפי שמיר היה אפילו תיעוב מסוים, כי שמיר בסתר ליבו באמת תיעב אותנו. שמיר עוד היה בימים של ביאליסטור. הבטחתי, לא הבטחתי. בוא נדבר רגע על העולים ויורדים, ואתה פרסמת עוד מוסף. אני חייב להקריא לזה אנדוקטה היסטורית מעניינת. יום אחד שאלו את שמיר, למה הוא לא שם כיפה, כשהוא אומר זה, הוא אומר, תראו, כשהייתי בביאליסטוק, עוד השתתפתי בסעודות של יום כיפור בקלאב, זאת אומרת של הבון, של האידיאליסטים החילונים, אז מה אתם מדברים איתי כעת לשים כיפה? מנתניהו לעולם לא תשמע את זה. אז זה אפשר לומר, נו טוב, תראה, אני מצביע כאן על עוד מוסף שלך, אתה יכול לראות עולים ויורדים, מדוע לא זוכר המפלגות החרדיות לשבת יחד בקואליציה שתי קדנציות רצופות? אתה פרסמת את זה במוצאי הבחירות הקודמות, כשכולם היו פתוחים שהנה יש שתי קדנציות רצופות לחרדים, אז מה באמת קורה פה? ואנחנו באמת רואים את זה באופן סדרתי, זה ההיבריס שתופס את החרדים, שתמיד מסתערים קדימה. אתה עומד מאחורי זה, אם עכשיו היו בקואליציה, אז עכשיו יהיו באופוזיציה בבחירות הקרובות? טוב, אז... ומה ההיגיון? מה הרציונליות? קודם כל נתחיל עם זה שפרסמתי את המוסף, הוא יצא בפועל לחנויות אחרי הבחירות, אבל הוא נכתב הרבה לפני כן, אני סייגתי ואמרתי שלכל כלל יש יוצאים מן הכלל, ויכול להיות שיהיו שתי קדנציות, כי אינני יודע בדיוק מה יהיה. הצבעתי על ההיסטוריה, ואכן אחרי תוצאות הבחירות, שכולם היו בטוחים ש... נתניהו מקים ממשלה בקלי קלות, והכל אמרו לו, הנה התיאוריה שלך לא עובדת. אמרתי, אוקיי, יש דברים שעבדו 25 שנה ומפסיקים. אבל הנה, תראו מה קורה. נתניהו לא הצליח להקים ממשלה. לפי כל התחזיות והסקרים שאנחנו רואים כרגע, אנחנו גם לא רואים אותו גם מקים ממשלה עם החרדים. הוא לא הצליח בגלל איבט. וכאן הנקודה האחרונה שאני רוצה לדעת. מה איבט רוכב אבל? מה הסיפור של איבט ואחר? איבט רוכב על מה שאתה אמרת באחד הדברים. יש את ההיבריס, יש את התחושה שאחרי 4 שנים אנחנו משדרים לציבור החילוני שאנחנו מלכי העולם, ועל התחושה הזאת ליברמן רוכב, ולכן הוא מגיע 10 מנדטים בסקרים. אוקיי. ואין לו שנאה בעצם כלפי החרדים, הוא פשוט מזהה כאן אפשרות להגיע לתוצאה. הוא זיהה שני דברים מאוד חשובים. שלציבור נמאס מהחרדים אחרי כל קדנציה, אז החרדים הביאו את זה על עצמם בעצם. תראה, זה שהם רצו במתווה הכותל עם הזיגזג, ועם הגיוס לא היו עם עמדה עקבית. נכון, יש לנו חלק באשמה. והסיפור שלהם עם הרכבת, ועם הילון. נכון. כן, אבל הוא אומר שזה לא מפריע לליברמן, הוא פשוט זיהה כאן הזדמנות. הוא זיהה הזדמנות, הוא זיהה גם עוד דבר שהציבור רוצה אחדות. על שני המסרים האלה הוא רץ, ולכן אני חושב שהוא מאוד יסיים. סיום. נושא אחרון מעניין. פורוש ודרי. תשמע, לציבור החילוני זה לא אומר כלום, אבל בציבור החרדי מדובר בכמעט אירוע היסטורי, שלום היסטורי. דרי ומאיר פורוש, מה תולדות הסכסוך ביניהם? אתה היסטוריון? איפה זה התחיל? מעיריית ירושלים, המרוץ ההוא, או שזה הרבה קודם? זה נראה לי ותיק יותר מהשפם של פרץ. דרי אמר בזמנו, או צוטט בשמו, שפורוש גרם לכניסתו לכלא. אנחנו שמענו את זה ממנו. היו 3 באותה עצה. פורוש, ארנן ניקוטיאלי ז"ל, ושמואל מאיר ז"ל. 2 כבר לא נמצאים פה. כבר מזמן. טוב, אני דווקא, בניגוד לשאלה שלו, אני אתחיל מהרבה ואני אחזור על העבר. לדעתי, מה שדיברנו עד לפני רגע, שהחרדים הולכים לקראת תקופה מאוד מאוד קשה, שיש סיכויים רבים שהם יהיו באופוזיציה, וינחמו אחד את השני, הוא אחד הגורמים לשלום הזה.
הציבור החרדי מבין שאנחנו הולכים ימים מאוד מאוד קשים. יכול להיות שדרג גם מבין שהוא בעצמו הולך קצת לימים קשים. אנחנו הרי לא יודעים מה מנדלבליט יחליט אחרי הבחירות, אבל לפי ההמלצה... אנחנו יודעים את ההמלצה של שי ניצן. יכול להיות שכל הצדדים מבינים שזה לא הזמן לריב, והגיע הזמן... מקדים שורות, מצופפים. נכון, אבל ברור, זה הרקע, אבל בגדול, אנחנו מדברים לעומק העניין, היה פה מישהו שעבד קשה בעניין הזה, הרב מאיר רובינשטיין, שיש לו ראש עיריית ביתר, עשה מעל ומעבר, ובניגוד לגורמים אחרים בשלומי אמונים, איזה ראש עיר ידוע, שעשו כל מאמץ כדי לעשות פעולות שיפריעו לשלום הזה, כמו מינויים שמרגיזים את דרי והכל, מאיר רובינשטיין נלחם פה, שכב על הגדר, הייתה בין פגישה מצוינת, ובתורף הפגישה הזאת, זה מה שאמרת, זה האשמה הוותיקה, שמאיר פרוש לכאורה גרם לכך שאריה דרי ייכנס לכלא. אני בשעתו כתבתי על זה, אמרתי שעובדתית... בזאת זה... נסיים, כן. עובדתית זה לא יכול להיות. מדוע? כי החקירה נגד דרי התחילה בתיק הציבורי. בתיק הציבורי היה ששס העביר, הדרי העביר לעיריות, והעיריות העבירו למוסדות של שס, ועל זה מאיר פרוש התלונן יחד עם שני האישים שהזכרנו. ופה זה נחקר. אחרי שנתיים החקירה הזאת התגלגלה לאישי, ואז מאיר פרוש כבר לא היה חבר בעיריית ירושלים. אבל האגדה נקבעה. יעקב, אנחנו... דרי חשב כך, אבל בסופו של דבר הם התפייסו, מחקו את הפרק הזה, ועכשיו בוא נראה אם יהיה לזה השלכות מעשיות או לא. אני כבר רואה את הגלגלים, רצים לך בראש לקראת הטור השבועי, אבל תדע מה, בוא נשמע עם פרשיית השבוע. נעבור לפינה שלנו, פרשת השבוע, ביחד איתך, בבקשה. אני זוכר דבר תורה שלך, שאמרת פעם באיזשהו אירוע שהשתתפנו בו, על פרשת השבוע, פרשת ראה, ברכה וכללה. אגב, יש אמרה יפה של השפת אמת, אומר היום, כשכתוב הנה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, הוא אומר היום, זה כמו מחדש בטובו בכל יום תמיד. זאת אומרת, יום יומית מוצבת בפני הבן אדם הבחירה בין הברכה לכללה. אני זוכר שאלה שלך, לא זוכר את התשובה, איך יכול להיות שחצי עם, הרי חילקו את השבטים, חצי עם עומד על הר הכללה, וחצי עם עומד על הר הברכה, וחצי שיעקב לא הזכור את התשובה, אבל לפי החיוך הוא זוכר. חצי מעם מכולל, בעצם. אני גם זוכר איפה זה היה, בכינוס של רדיו קול ברמה, מר גלסנר, אתה ודאי מכיר את הרדיו הזה. שתינו היינו פעם באותו רדיו. באותו רדיו. באותו אולפן טלוויזיה. שאלתי, באמת, מה זכו השבטים האלה שנמצאים על הכללה, מה עם הסורה שהם על הכללה ואחרים על הברכה? אמרתי שהקדוש ברוך הוא מציב בפנינו שני דרכים לעבוד אותו. בזמן של ברכה צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא שיש שפע, שיש הרבה מצב טוב, וגם בימים של כללה בצער צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, והעבודה הזאת חשובה לא פחות מאשר בימים של הברכה. זה מתחבר למה שאמרת, קדנציה, קדנציה. בדיוק, אז זה אומר שגם בקדנציה הבאה אם נהיה על הר עיבל... אנחנו בתקופת הברכה, אנחנו עסוקים בכללות ומריבות. אם אנחנו על כלל ישראל, שהברכה של זה היא תמיד הכללה של האדם האחר. אני אומר שזה וזה אנחנו... ברכה מוחלטת ולא כללה מוחלטת. כן, אז נקווה שהכללות יהפכו לנו לברכות. נאחל לכולם שבוע מבורך, באשר אתם, והמשך שבוע נעים. בשבת שלום אפשר כבר מאמצע השבוע של סוף אוגוסט. חודש אלול, אנחנו... שבוע שכולו שבת בחלק מהמקומות. נקדש את החודש. תודה רבה יעקב שבאת אלינו, ערב טוב. ערב טוב. תודה רבה לצופים, ונאמר שאנחנו גם משודרים בשידור חוזר. באתר... חרדי מסר, אתר אקטואלי, כתר כל הזמן, בערוץ היוטיוב של ערוץ הכנסת, וגם שידורים חוזרים כאן בערוץ. בעזרת השם יש הרבה מקומות. אם פספסתם משהו, ספו בשני. שבוע מיוחד עם יעקב ריבלין. תודה רבה.